שלום ילדים, נקרא היום את ספר, מספר שמות, פרקים למד ד', פרק מ', את השיעור על אוהל מועד, אני יערה, בואו נצא לדרך. בבקשה תצטיידו במחברת ובכלי כתיבה למשימות השיעור. מה נלמד בשיעור? עליית משה בשנית להר סיני, אחרי סיפור העגל. הפגישה, כן, אתם מבינים שזאת לא ממש פגישה, והשיחה עם אלוהים. קבלת לוחות הברית והערות נלוות של אדוני לעם. מה עוד הוא רוצה להגיד להם אחרי שהוא מוסר להם בשנית את הלוחות? ירידת משה מההר וענן אלוהים ממלא את המשכן. אני קוראת את הפסוק, ויאמר אדוני אל משה, פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים. וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. אתם זוכרים שהם נשברו אחרי מה שקרה כשיורד משה ורואה את העגל. למה נדרש משה לפסל את הלוחות? בפעם הקודמת הוא קיבל אותם מוכנים. משה צריך לעמול בכדי לתקן את מה שנשבר. זה לא ייתכן שזה יהיה בדיוק כמו שזה היה בפעם הקודמת. אלוהים רוצה לראות את משה כנציג העם או נציג האנושות, מתאמץ, עושה מאמץ כדי לקבל שוב מחדש את הזכות לקבל מאלוהים את עשרת הדיברות. עמלו נותן ללוחות עוד עוצמה ומשמעות. ואחרי שמשה עושה את כל המאמץ הזה, ולמאמץ הזה יש חשיבות, וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני. אוקיי, זה לא כל כך פשוט פעם שנייה לעלות להר. זה יהיה אותו דבר, איזה מסלול יסורים יעביר אותו אלוהים עד שהוא יקבל שוב את הלוחות. מה זה דורש ממנו? זה בטח לא מעט דאגה וחרדות. אז עכשיו אתם תנסו לכתוב כאילו משה כותב דף ביומן שלו, ככה בערב, בלילה, במחברת, כתבו דף ביומנו של משה, אותו כותב לילה לפני שעולה להר בשנית. איזה מחשבות יש לו, איזה רגשות, איזה פחדים.
אז מה חשבתם? האם כתבתם בשפה יומיומית, כמו שאנחנו מדברים, או בשפת התנ״ך? האם הצלחתם להיכנס עמוק לרגש, למחשבות, למה שעובר על משה? זה לא פשוט העסק הזה. נמשיך הלאה. וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויעבור אדוני על פניו. וללהר, ואלוהים מופיע לפניו. עצם זה שאלוהים מופיע לפניו, זאת אומרת שיש פה ביטוי של סליחה ומחילה. יש נכונות מחדש לדו-שיח הזה. הוא טעון ברגש, בכעס, באכזבה, אבל חוזרים לדבר. וכשאלוהים עובר על פניו, משה רואה ונזכר בכל מידותיו של אלוהים. הוא מרגיש שזה רגע עוצמתי, והוא חושב על האלוהים הענק הזה ועל כל מה שמאפיין אותו. אבל בואו רגע ניקח הפוגה ונדבר על כישלונות. לומדים מכישלונות. כולנו חווים כישלון במהלך החיים. ניפוץ הלוחות על ידי משה לנוכח העגל נחווה ככישלון. הוא לא הצליח להביא את התורה אל העם. מה קרה לעם עד שהוא הגיע? עכשיו נשמע על אנשים שחוו כישלונות בתחילת דרכם ונשאל את עצמנו, מה באפשרותנו ללמוד מכישלון? מכירים את מייקל ג'ורדן? האם אתם יודעים שהוא עף מנבחרת הכדורסל של בית ספרו? ובהמשך הוא זכה בשש אליפויות. אז מה עבר עליו בשלב הזה שבו הוא עף עד שהוא הפך להיות כזה אלוף? שמעתם על אלברט איינשטיין? הוא לא ידע לדבר עד גיל 4, והמורים שלו חשבו שלא יצא ממנו משהו. הוא בכלל לא היה תלמיד מי יודע מה, וכולכם יודעים איזה גאון הוא. אז מה קרה שם? אחרי הרגע שבו הוא נחשב כלא יוצלח ושלא יצא ממנו שום דבר, עד שהוא הגיע למעלה אליה הוא הגיע. אז מה אנחנו לומדים מכישלונות? אנחנו לומדים שאפשר לצמוח, שצריך לאסוף את כל הכוחות של הגוף ושל הנפש, ולא לוותר ולדבוק במטרה, ושאפשר לצמוח מזה. אז עכשיו בואו נחזור למפגש הזה שאלוהים עובר על פניו, ואיך משה נזכר בכל האיכויות שלו. זה נקרא 13 המידות. נקרא את זה ואחר כך נפרש. אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים, ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה, ונקה לו ינקה, פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים, על שילשים ועל ריבעים. בואו נסביר. את כל זה אומר משה, כשאלוהים עובר על פניו, מזכיר את כל מה שהוא יודע עליו. הוא רחום וחנון, הוא רחמן ומעניק סליחה. הוא יודע לכעוס, אבל הוא יודע גם לסלוח. ערך אפיים, הוא סבלני. הוא יכול לראות את הדברים ולא להגיב מיד ולחכות ולחשוב מה נכון לעשות. הוא נוצר חסד לאלפים. הוא זוכר את הדברים הטובים לאורך אלפי דורות. הוא נושא עוון ופשע וחטאה. כולם מילים שמבטאות חטא, פשע. הוא מוחל, הוא מוותר, הוא סולח. מצד שני, הוא פוקד עוון אבות. הוא מעניש וזוכר חטאים גם לדורות הבאים. עד הדור השלישי, בני בנים, על שילשים ועל ריבעים. כל זה הוא אומר ברגע שאלוהים מופיע לפניו. הוא באיזה רגע של התרגשות, הוא נפעם, הוא אומר את הכל לנוכח פני האלוהים. זה נקרא 13 המידות. בואו תחשבו למה עכשיו הוא מחליט להזכיר את כל המידות האלה של אלוהים. אני קוראת את המשימה ואתם תכתבו אותה במחברת. מדוע לדעתכם מזכיר משה
עכשיו, במעמד זה, את כל מידותיו של אלוהים. למה הוא לא הזכיר את זה קודם? למה הוא לא הזכיר את זה בפעם הראשונה שהוא עלה להר? בואו תנסו לכתוב משהו. אולי משה מזכיר את זה עכשיו כי הוא נורא מתרגש. אולי הוא נפעם עוד פעם מהפגישה הזאת והוא רוצה להעצים אותה ולהגיד לאלוהים איזה הערכה גדולה יש לו אליו. אולי הוא מבקש מחדש את קרבתו ואת אהבתו ואת אמונו. לא נדע. אני רוצה רגע ללכת הצידה. הספר שמופיע לכם פה במצגת נקרא סידור ישראלי. זה ספר שאוסף בתוכו את כל התפילות שאנחנו אומרים בבית הכנסת, בחג, במועד, ביום חול. אחת התפילות שנאמרת שם היא כזאת. יהי רצון מלפניך שיכבשו רחמך את כעסך ותתנהג עם בניך במידת הרחמים. זה מתוך מסכת ברכות. מה מבקשים מאלוהים בתפילה הזאת? מבקשים מאלוהים, כיוון שהוא גם חונן ומוחל, שכשהוא כועס, שמידת הרחמים תגבר על מידת הדין. וזה בעצם הכוונה בעיניי של משה, כשהוא אומר, מזכיר לאלוהים את כל מידותיו. אנחנו מבקשים עכשיו מחילה, אנחנו ראויים עכשיו לסליחה. סור מרע, עשה טוב. מדברי אדוני למשה. משה יקבל שוב את 10 הדיברות. אבל לפני זה, מוסיף אלוהים עוד כמה דברים שחשוב לו להגיד בהזדמנות זאת. דבר ראשון, אסור לכם לכרות ברית עם יושבי הארץ. הזכרתי כבר קודם שכשבני ישראל מגיעים לארץ כנען, היא לא ריקה. יושבים שם החיבי והיבוסי והחיטי ועוד עמים. אל תכרתו איתם ברית, הם כולם עובדי אלילים. הוא מזכיר שוב, הימנעות מעבודה זרה. מה זאת עבודה זרה? זאת עבודה לפסלים. כמו שבעצם עם ישראל מעד ובנה לעצמו עגל. והוא מזכיר אלוהים כדי לחזק את השייכות ואת הקרבה ואת הקשר בין אנשים. הוא מזכיר להם לשמור מועדים מיוחדים. את פסח, את שבועות, את שבת. ואת שלושת הרגלים יהיו המועדים שבהם בני ישראל יעלו לבית המקדש בסוכות, בפסח ובשבועות.
את חג המצות תשמור שבעת ימים, תזכורת לקיים את פסח. ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, תזכרו את יום השבת. וחג שבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים. כשתגיעו לארץ ותהיו חקלאים, תזכרו את חג השבועות, זמן קציר החיטה. אוקיי. 40 יום ו-40 לילה, משה שוהה על הר סיני בשנית. והיה שם עם אלוהים 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה, ויכתוב אל הלוחות את דברי הברית, 10 הדברים. בואו רגע נדבר על המספר 40. הוא חוזר על עצמו מספר פעמים בתנ"ך. קוראים לזה מספר טיפולוגי, מספר שיש לו משמעות מיוחדת. קשה לי להגיד אם זה באמת היה 40 יום ו-40 לילה. אתם יודעים, 40 יום ו-40 לילה זה חודש וחצי? חודש וחצי לא אכל ולא שתה? אבל יש אירועים שמייחסים להם את המספר 40. למשל, 40 שנה בני ישראל הולכים במדבר. אתם זוכרים שגם המבול נמשך 40 יום ו-40 לילה? עוד לא קראתם את זה, אבל בספר שופטים ידובר על 40 שנה ששקטה הארץ בספר שופטים. אז אתם מבינים שזה מספר שחוזר על עצמו, ואין לנו אפשרות לדעת אם זה באמת 40 יום ו-40 לילה. אוקיי, בואו נחזור על 40 יום ו-40 לילה. 40 יום ו-40 לילה, והעם שוב יושב, עומד, מחכה למטה. כמה סבלנות יכולה להיות? האם הפעם זה ייגמר טוב? באיזה ניסיון מעביר אותנו משה שוב? אז עכשיו אתם תנסו במחברת לחשוב מה חושב העם שמצפה למטה, ותחשבו על ילד ואבא עומדים ביחד ומחכים, ממתינים למשה, ממתינים וממתינים. תנסו לכתוב דו שיח. מה אומר הבן? מה עונה לו האב? צאו לדרך. אז אני נוטה לחשוב שהילד יהיה קצר רוח, ויהיה לו קשה להתאפק, והוא ירצה כבר לראות משהו. ואני רוצה לחשוב ולהאמין שהאב יהיה יותר סבלני, והוא ינסה לחנך את הילד שלו ששווה להתאפק, וכדאי להתאפק, וכמה שללמוד להתאפק זה משהו חשוב בחיים. זה מה שעולה במוחי, אתם אולי חשבתם דברים נוספים.
זה נגמר. עברו 40 יום ו-40 לילה, ויהי ברדת משה. ויהי ברדת משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה, ולא ידע כי קרן אור פניו. שימו לב לציור משמאל, שצייר צייר מפורסם, שצייר ציורים רבים מסיפורי התנ״ך, דורה. הוא ממש מצייר את משה עם קרניים שיוצאות מראשו. בציור השני מראים איזשהו משהו ש... קרניים שהם מולו. מדוע קרנו פניו? אני נוטה לחשוב שבגלל החוויה הרוחנית הגדולה שהוא עבר, אולי השמחה הגדולה שזה צלח והנה הוא שוב יורד, אולי מעוצמת ההתרגשות והרגע של מה שהוא עבר ומה שקורה, מהתיקון הגדול שבעצם נעשה. אולי זה גם איזשהו מיסוך כזה שהוא שם על פניו כדי לא לראות את העם, אבל אין ספק שזה איזשהו ביטוי של התרגשות. המשכן. כשיורד משה מההר, ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד אדוני מילא את המשכן. ירידת ענן על האוהל משמעו שאדוני שוכן בו. כך זה קרה כשגמרו לבנות את אוהל מועד. ירד ענן, הענן זה השכינה, היא נוכחת שם. זה אומר שהוא שם כדי להמשיך ולקיים את הדיאלוג עם משה ודרכו עם העם. עמוד הענן מנחה את העם במסע ביום. הנוכחות של אלוהים בדמות עמוד הענן. אתם זוכרים שכשהם צועדים בדרך, אין להם מפות ואין להם ווייז, והם צריכים למצוא את הנתיב הנכון. אז עמוד הענן מנווט אותם. זה בעצם הנוכחות של אלוהים ביום. ובלילה הוא הופך לעמוד אש כדי שיראה. וכשעומד המסע מלכת, אתם זוכרים שצועדים וצועדים וצועדים, ואחת לכמה זמן עוצרים, שוהים, נחים, מקריבים קורבן, מתפללים, אז הענן מכסה את אוהל מועד. וזה הסימן, האות לקשר בין אלוהים, משה והעם. סיכום השיעור. מה למדנו בשיעור? כדי לבצע תיקון יש לעמול ולהשקיע מאמצים. לכן מבקש אלוהים ממשה שהוא יפסל את הלוחות, וגם הוא יכתוב את עשרת הדיברות. זה לא ניתן בצורה פשוטה. ואולי הדבר הכי חשוב זה שאפשר לצמוח מכל משבר. אני מקווה, ילדים, שגם אתם חוויתם חוויות כאלה של משהו שנורא לא הצליח. בלימודים, בחוג, ביחסים עם חברים, ושהייתה לכם חוויה שכשהתאמצתם וניסיתם ולא ויתרתם ועשיתם זאת שוב ושוב, דברים השתפרו. כי אין מישהו שרק מצליח. גם ראיתם שגם המצליחנים הכי גדולים חווים משברים. אבל לומדים מזה. הדבר הבא זה משה מחדש את הקשר ואת האימון עם אלוהים. יש הרגשה שמעכשיו יוצאים שוב לדרך, שלובי זרוע בכוחות משותפים, והדברים חוזרים למסלולם. בואו, כדי לסכם את השיעור הזה וכדי שישאר לכם בזיכרון את השינוי מהפעם הראשונה לפעם השנייה, תמלאו את הטבלה הזאת, אני אקריא את המשימה. השוואה בין הלוחות הראשונים והשניים. מלאו את הידוע לכם בטבלה המצורפת. מתי ניתנו, מי פיסל את הלוחות, מי כתב אותם, מה כתוב בהם, כיצד ניתנו ומה נעשה בהם. הטבלה הזאת תעזור לכם לאסוף את הנתונים ולנסות לזכור את השיעור. אז כתבו מה שאתם יודעים ונשלים את זה בסיום.
אוקיי, אז בואו נראה מה כתבתם, מה זכרתם, מתי ניתנו. הלוחות הראשונים ניתנו במעמד הר סיני, הראשון, המרגש. הלוחות השניים ניתנו אחרי מעשה העגל, ההזדמנות השנייה שמשה מקבל. מי פיסל את הלוחות? את הלוחות הראשונים, משה מקבל אותם מוכנים, הוא לא משקיע דבר בהכנתם. את הלוחות השניים, משה נדרש לעמול ולפסל ולהכין כדי להוכיח את רצינותו. מי כתב אותם? הלוחות הראשונים נכתבו באצבע אלוהים. משה מקבל אותם מוכנים. הלוחות השניים הוא צריך לכתוב בעצמו, שוב ביטוי למאמץ שמבטא נכונות ומסירות. מה כתוב בהם? עשרת הדיברות בפעם הראשונה ובפעם השנייה, כשבפעם השנייה סיפרתי לכם שנלוו לזה גם הרבה מאוד הוראות נוספים. כיצד ניתנו הלוחות הראשונים? במעמד הר סיני, בנוכחות כל העם, השניים ניתנים למשה ביחידות, לבד על הר סיני. ומה נעשה בהם? הלוחות הראשונים, כזכור לכם, נשברים. משה אוסף את השברים ושם אותם בארון העדות באוהל מועד, ארון הברית, וגם את הלוחות השניים בשלמותם הוא שם בארון הברית. תודה לכם שהשתתפתם בשיעור.